ראיתי עכשיו במסעדה, והמלצר התנהג מתחת לכל ביקורת. שערוריה גדולה. הזמנתי סטייק, אחרי כמה דקות המלצר בא עם צלחת עם סטייק, והוא שם את האצבע על הסטייק שלי. אמרתי לו, מה זה צריך להיות? למה האצבע המתונפת שלך נוגעת בסטייק שלי? זה לא היגייני וזה מגעיל. אז מה המלצר החוצפן אומר לי? מצטער אדוני, יש לי פצע מוגלתי באצבע ואני חייב להחזיק אותו ואני חייב להחזיק את זה במקום חם. הבנתם את החוצפן הזה? אז אמרתי לו, מצידי תתקע את האצבע הזאת בתחת, יא מגעיל. אז מה המלצר אומר לי? זה מה שעשיתי מקודם, אבל הסטייק נפל על הרצפה. אתם מבינים איזה חוצפה יש לאנשים?